טוב, היי, ערב טוב לכולם. אז זה רן, אני דני, אנחנו מקווה על פאנורייז. גם בקונטקסט בעצם של מה שאבנר ניסה לתאם פה, ואני ממש מבסוט באמת על המפגש הזה שטיפי בא יספר לנו איזה חרא אכלנו ביחד אפשר להגיד, וכל הקשר של דיפלוימנט ודברים של DevOps בעולם הפייתון. אז אנחנו נספר קצת את הסיפור שלנו, ממש מסקרץ' איך התחלנו בעצם לעבוד באופן כללי עם פייתון, בלי שהייתה לנו שום היכרות באופן כללי חוץ מסקריפטים ודברים נחמדים שעשינו, עד שהגענו בעצם, אפשר להגיד, CI בפייתון, עם כל הכלים מסביב כדי שיתמוך בתהליך פיתוח שלנו, שהוא טיפ-טיפה חריג, ואני אסביר למה. אז נעשה עלינו שוט. טוב, אני רן. וגם בפאנורייז כל השנה וחצי. בעבר הייתי יועץ אינטגרציה בטנגרסופט, ולפני כן התעסקתי גם בטנגרסופט במטריקס בתור דאטה סיינטיסט וסיסטם ארכיטקט. אז זה פחות או יותר ההיכרות שלי מהעולם של פייתון, שהיא לא גדולה כמו שאתם יודעים, אבל כן מעולם של אינטגרציה אז יש לי שם היכרות עם לא מעט כלים. ואני דמי, אני ה-VPRMD וה-co-founder של Panorays. מתעסק בהרבה developer communities, גם Google Developer Expert, שזה בגדול אומר שגוגל הכתירה אותי בזה שאני מדבר הרבה. הייתי לפני זה בחברת Windward Data Engineer, וגם במקור ממרמניק, והייתי 8 שנים בחיל האוויר, ופיתחתי מערכת להגנה מטילים. כזה. אז בגלל שאנחנו חברת Cyber Security, אז חייב להיות הודי. אז נתחיל בהודי, יופי, הורדנו את זה מהשולחן. אז מה אנחנו עושים בפאנורייז? בגדול אנחנו עוזרים לארגונים לבוא ולנהל את הסייבר ריסק שמושתת מהספקים שלהם. אני באמת באמת לא ארחיב הרבה על מה, איך וכל הדברים מסביב, כי יותר באנו לדבר על טכנית מה נתקלנו בו, אבל היום אנחנו משתמשים בהרבה מאוד ספקי צד שלישי בתור חברות, וזה לא רק ספקי ה-IT שלנו, זה יכול להיות גם חברת הרואי חשבון שלנו, חברת עורכי דין, או חברת הפרחים שאנחנו משתמשים בה, ובסופו של דבר אנחנו מוסרים לכל החברות האלה את הדאטה, ואין לנו שמץ של מושג מה קורה עם הדאטה שלנו. אוקיי, אז אתם יכולים להגיד, בתור דבלופרס אנחנו משתמשים בכל מיני כלי CI חיצוניים, הסורס קונטרול שלנו, מישהו על GitHub, ביט בקט, אני מניח, מישהו מחזיק בכלל איזשהו גיט רפוזיטורי משלו? לא. כן? אז כן, זה כואב. איך אנחנו עושים את הדבר הזה? אנחנו עושים את זה במה שנקרא Hackers Point of View. אנחנו לא מתקיעים שום דבר בשום צד, לא בצד של הלקוח שלנו, שהוא בעצם מערכת הספקים שלו, וגם לא בצד של הספק עצמו. ואנחנו נותנים פשוט Dynamic Ratings. אנחנו סורקים את הספקים האלה 24/7 ונותנים להם התראות ובעצם ניטור על כל מה שקורה מבחינת הספק, ואם משהו משתנה באטק סרפס, אנחנו מתריעים לו. איך עושים את הדבר הזה? לקחנו בעצם את השלב הריקוניסנס, האיסוף מודיעין בעצם של האקר, שמרכיב בעצם את האטק סרפס של ארגון מסוים, ועל סמך הדבר הזה בנינו מודל ריסק. אנחנו מאפשרים בעצם ללקוחות שלנו personalized ratings, בהתאם עם הספק, וגם אמצעים לבוא ולשפר את הספק. זאת אומרת, לא רק להגיד לו אם הוא טוב או רע, גם להגיד לו בעצם איך לשפר את הסיקיורטי פורשו שלו. אז זה ב-higher overview. עכשיו, איך התחלנו? בסדר? אז כן, התחלנו את החברה מסקרץ', ואז היה באמת לאיפה ללכת מבחינת החלטה לאיזה טכנולוגיה, ומה להתחיל בעצם, איך ליישם את המייקרוסרוויסס שלנו. אז התחלנו בתור מתכנתים שיודעים בגדול ג'אבה, אוקיי? בצורה כזאת או אחרת, עם כלי פיתוח של JVM, וגם איך לבנות CI/CD ו-D, לא deployment אלא delivery, ואנחנו מכירים בעצם את כל ה... אפשר להגיד הכלים שנותנים לנו לפתח בצורה קלה ודי מבנית. מייבן אני מניח שיצא לרובכם לבוא ולהתעסק איתו, האח הכבד אבל הטוב. אז זה הדברים פחות או יותר שהכרנו. היינו צריכים לממש, אגב למה הבחירה הייתה בפייתון למרות שבעצם אפשר להגיד הפילד אוף אקספרטיז שלנו זה בעולם ה-JVM, כי יותר מ-80% מהכלי סייבר סקיוריטי שקיימים, API בפייתון, כלי לצורך העניין, גיט-האב או משהו כזה שאנחנו יכולים למצוא אותי לאופן כדי להגיע לאיזשהו קוויק ווין, פייתון. אוקיי, אז אני גם מבסס את כל האינפרסטרקצ'ר שלי בגדול על פייתון, אפילו ממש הווב סרברים שלנו בהתחלה היו בפלאס. וכמובן, השאלה הראשונה שהתחלתי ושאלתי, טוב סבבה, אני מכיר מייבן, אני מכיר איך להתחיל פרויקט וכו', מה זה מבנה של פרויקט פייתון, כללי. הלכתי לאנשים, גם כאן ב-HiredScore, גם לאנשים חברים שלי שמפתחים בפייתון במשך שנים,
קיבלתי, אני לא צוחק, 15 תשובות שונות לגמרי. אוקיי? כן, העיקרון אותו עיקרון, אבל כל אחד בעצם בנה איזושהי מתודולוגיה משלו לכל הדברים האלה. מה שקצת הכניסתי לחרבות, אמרתי, טוב, בסדר, מה אני אעשה? אתה דבר החכם? אבנה מתודולוגיה משלי גם, כמובן. טוב, אז איך בעצם התחלנו לבנות בכל תהליך הבילד האוטומטי? אז הרכבה של כלים, וכל אחד מהם אגב שיקול פרנואידי כזה או אחר. סביבת הפיתוח שלנו הייתה בעצם על או לינוקסים או מקים, וה-git source control בחרתי דווקא בביטבקט בעיקר בגלל הקטע של הפוליסי שלהם של private repositories שהיה פשוט יותר זול לסטארט-אפ קטן. הלכנו בעצם לגוגל קלאוד, למה בגדול זה ככה? זו התשובה הכי טובה שאני יכול לתת לכם, למרות שעבדתי על AWS לפני זה, באמת השיקול היה, טוב, טכנולוגיה לא מפחידה. והתחלנו להשתמש בסט של כלים כדי לבנות בעצם את האקוסיסטם שלנו של כל הסרוויסים. אז התחיל מ... טוב, אני צריך לפעול לעצמי איזשהו כלי CI, מה אני עושה? אז גם טראבי, סירקל CI, כל מיני דברים כאלה שבחנו. בגדול, הכי הרבה גמישות והכי הרבה היכרות היה לי עם ג'נקינס. יצא לי לעשות את זה גם בצבא, יצא לי לעשות את זה גם אחרי זה כשהשתחררתי. הוא סבבה והכל, תסכימו איתי, בסדר? והוא נותן הרבה הרבה מאוד גמישות, אז באמת זו הייתה הבחירה. ולמה לא ללכת לפי חיצוני? כן, כי אני פרנואיד, אני לא רוצה לקחת את כל הדברים שלי ולהוציא את זה החוצה. גם אותו דבר, אמרנו, אוקיי, אנחנו צריכים איזשהו ריפוזיטורי לתוצרים שלנו, נכון? אז גם אופציות לעשות בעצם את הריפוזיטורי של PyPy, לצורך העניין, ב-Git. או להקים איזשהו ממש שרת PyPy, כל מיני דברים כאלה. אז בנקסוס, אפשר להגיד יש שתי אלטרנטיבות, סוג של קומרשל מובילות, JFrog, שמאפשרת את ארטיפקטורי, או סונטייפ נקסוס, שהוא בגדול אופן סורסי וחינמי, והוסיפו אליו גם אפשרות להכניס NPM, גם להכניס את פיפ ריפוזיטורי, ואפילו דוקר רג'יסטרי אם אנחנו רוצים. אז אמרנו, טוב, נלך על הדבר הזה כי גם אני מכיר אותו, ומבחינת דוקר רג'יסטרי, בגלל שאנחנו בגוגל קלאוד, אז אנחנו משתמשים ב-GCR. הרבה מהעבודה שלנו קורית בקוברניטיס, אם זה גם הסרוויסים וגם ה-Batch Operations, אז זה גם עוד קומפונטה שלנו, ומבחינת Data Storage אנחנו משתמשים במונגו וגם בגוגל סטורג'. טוב, למה הגענו? אוקיי? הגענו בסופו של דבר אחרי כל מיני תפירות שהצלחתי להגיע אליהן, אפשר להגיד Image, אוקיי? VM, עם Virtual Ems, כדי לעשות כלשהי הפרדה בעצם בכל הסרוויסים שלנו, וה-VM הזה היה עולה by demand בהתאם לכמות החברות שאני צריך לסרוק. אז אני מכפיל בעצם את ה-deployable שלי, שזה כל ה-VM. איך בעצם עושים את ה-build? כן, לא מצאתי באמת איזשהו כלי build מאוד מאוד נוח להתחלה, והיה כל מיני כאילו אלטרנטיבות לבוא ולעשות, אז כמובן שהגעתי למה שאני מכיר, בסקריפט שפשוט עושה לי איזשהו makefile, בדיוק כמו שהיה ב-C++ בזמנו, וזה הדרך הייתה לבנות. וגם dependencies וכל הדברים האלה היינו מנהלים באמצעות requirements. כמובן שהגענו למצב, למי בחברה שלכם יש ספרייה שקוראים לה common. אוקיי, זה בגדול המזבלה של כל החברה פחות או יותר. מתחילים מכוונה טובה שזה יהיה המכנה המשותף הקטן ביותר, וזה מגיע להיות מפלצת, כמובן. והדיפלוימנט שלנו היה מתבצע באמצעות גיט. לא רצינו לשלב בשלב הראשוני של החברה כדי להיות מאוד מאוד אג'ילים, כי גם היינו כמות מאוד קטנה של מפתחים. אז באמת היה לנו קליטתות בהתחלה ישר דוקר קונטיינרס, נעשה איזשהו סנאפשוט של VM שבעצם זה יהיה דיפלויאבל, אז הלכנו באמת על הסנאפשוט. ואיכשהו התגלגלנו בסוף לעשות את השינוי בעצם לדוקר קונטיינרס, זה גם מה שאני אסביר, באמצעות של ליבריז שנבנים על ידי פיפ. קוקי קאטר, מי מכיר? אוקיי, אז בגדול, טמפלט אנג'ן בפייתון. אוקיי, יאומן וכל הג'נרייטורים האלה שקיימים. אז בסוף יצא לנו מצב שאנחנו צריכים לפתח הרבה הרבה מאוד תת יכולות. וכל פעם היינו שורפים הרבה מאוד זמן, שזה יכול להיות גם יום וחצי, על כל מיני דברים מטומטמים של קונפיגורציה. אז אמרנו, אוקיי, הבנו, עצור. בואו נעשה משהו שבעצם גם security research שכותבים אצל הקוד יוכלו לבוא ולעשות deploy בצורה קלה. וכמובן, ההתגלגלות. התחלנו ממונו ריפו, ופיצלנו את זה בסופו של דבר להרבה הרבה תת ריפוזיטוריז, גם בשביל לתמוך בתהליך הביל שיהיה יותר בצורה נוחה. וגם כי פשוט היה צורך לבוא ולעשות הפרדה, גם בצוות אינג'ינירינג וסקיוריטי ריסרצ'. מה נהיה לנו? התחלנו מבעיה כלשהי. אז התחלנו לעבוד עם שני צוותים, גם אינג'ינירינג וגם סקיוריטי ריסרצ'. מה שקצת שונה וחריג מחברות סייבר אחרות, סקיוריטי ריסרצ'ר זה אצלנו כותבים קוד פרודקשן. אוקיי? ואז כדי לבנות בעצם את הדבר הזה ולבנות איזושהי מעטפת אינג'ינירינג, אנחנו צריכים לספק להם איזשהם כלים לבוא ולעשות את זה בצורה קלה, כי אחרת פשוט הכל יתפוצץ בפנים.
אוקיי? הם חבר'ה מאוד מוכשרים, אבל בסופו של דבר צריך לבנות אינפרסטרקצ'ר שהם יוכלו להריץ את כל הכלים שלהם. תהליך הביד התחיל לקחת בערך אחרי הרבה מאוד כלים שהצטברו בVM הזה, משהו כמו שעה וחצי. זאת אומרת, ברמה של מי קליק, לא לדיפלוי לפרודקשן, עד שיש לי איזשהו פרודקט. כואב, בסדר? ופידבק לופ מאוד מאוד ארוך על כל שינוי, וזה פשוט פח. וכמובן, לא היה לנו קשינג, לא היה הרבה דברים שאנחנו מקבלים out of the box ודאפל קונטיינרס. אז התחלנו מזה, מונוליט, מול מייקרו סרוויסס, שכולנו מכירים תמיד את ההתלבטות הזאת, ואיכשהו סיימנו בסוף עם מייקרוליט. שזה לא. אז בעצם, מה הפתרון הנוכחי שאנחנו בעצם עובדים איתו? אז תראו לנו כמה סטפים, יש לנו את השלב של הביל. אוקיי, טוב. יש לנו את השלב של הביל. בעצם הביל עצמו מתבסס על ג'נקינס, כשכל ריפו יש לו בעצם את ה-COVID ג'נקינס פייל שלו, שזה איזשהו פייפליין שג'נקינס מריץ עבור כל פעולה שמתבצעת. זאת אומרת, ג'נקינס מה שעושה, יש לו איזשהו הוק שיושב על, זאת אומרת, גיט, יש לו הוק לג'נקינס, ומה שקורה על כל שינוי בריפו, כל דברים כאלה, ג'נקינס מקבל טריגר ומתחיל לבנות את עצמו. עכשיו, מבחינת הפייפליין עצמו, אז יש לנו בעצם כל מיני כלים שיתנו לנו ב-HB לטוב עד כמה המוצר שלנו איכותית, שבפועל מה שקורה, כג'נקינס הוא מריץ את כל הפעולה בתוך דוקר, זאת אומרת לכל תהליך ביד עולה דוקר בתוך האינסטנס של הג'נקינס, שבתוכו מה שעושה הוא מריץ בעצם את כל הפעולה של הביד. הפעולה של הביד זה בעצם לקחת להריץ, להתחיל לבנות את הכל דרך הריפוזיטורי, הוא עושה קלון הריפוזיטורי, מתחיל להריץ עליו טסטים על ידי פייטסט, שפייטסט הוא בעצם הראנר שלנו, זאת אומרת, העניין הוא שבגלל שפייטסט לא ראנר, אז כל אחד יכול לבחור בעצם באיזה פלטפורמה של טסטים הוא בוחר לכתוב את הקוד שלו, ואנחנו מריצים גם ניטין וקאברד, ואז בעצם מה שקורה זה שאנחנו יכולים בסוף להביד, יש לנו את הסלאק נוטיפיקיישנס, שנותן לנו את האפשרות לקבל חיווי גם אם אנחנו לא באמת רוצים לקראת ג'נקינס ולהבין מה קרה בביד. עוד משהו שככה היינו סוג של ארסים, והחלטנו שבעצם אנחנו לא נותנים לאף אחד לדחוף שינוי בתוך המאסטר בשביל באמת לשמור על קונסיסטנטיות של שהביד עובר תקין ויש פול ריקווסטים והכל עובד דרך פול ריקווסטים, אז בעצם היוזר היחיד שבעצם יכול לדחוף קוד לפרודקשן, למאסטר סליחה, זה הג'נקינס בשביל שכחבים בצורה של סינגל מאסטר. אני חייב לציין שם שקראנו לרן, גיטלב. כן, אני נכנס לי, אחד מכל מיני חוקים כאלה כאלה להקשות בעצם על להכין ספרים על המאסטר. אוקיי. אוקיי, מבחינת הדליבר, אוקיי? אז בעצם, אחרי שהביא דבר והכל בסדר, אז בעצם אנחנו עושים מרג' למאסטר, ואז אנחנו מקבלים איזשהו תוצר שלא תוצר עדיין, אלא קוד במאסטר שהוא בדרך כלל יצא להיות התוצר שלנו. ברגע שאנחנו בוחרים לעשות דליברי, אז בגלל שאנחנו בעולם של CI ואנחנו עוד לא הגענו ל-SDD, אז הכל by demand. אז בעצם יצרנו ג'ובים של ג'נקינס, שמה שהם עושים בקצת כפתור, אנחנו בעצם לוקחים את הפרויקט שאותו אנחנו רוצים להפוך אותו לארטיפקט ממש מוצר, כשזה יכול להיות שתי סוגי של מוצרים, שתי סוגי של ארטיפקט, או ארטיפקט הוא בעצם פקאג' שהולך לנקסוס, ממש פקאג' מי שעושה לו ריקוויר, או דוקר קונטיינר, זאת אומרת, יש לנו שתי סוגים. אז בעצם, את מה שרוצים לדבר, אז יש לנו את הבאמבר, יש לנו כמה דברים שמתרצים את הגרסה, דבר ראשון, יש לנו באמבר ורז'ן, שבעצם אנחנו שומרים על סמנטיק ורז'ן, קבוע שהגדרנו על פוליסי של איך אנחנו מקדמים ומה זה אומר פאץ' וכל מיני דברים בסגנון. נכתב עוד צ'יין דוק אוטומטי, יש איזשהו טאג שנכנס להגיד, להגיד קומיקה שלך לשמור גם מבחינה קונסיסטנטיות של אם אנחנו רוצים למשוך קוד גרסה מסוימת, ובמידה ויש לנו דיפלויבל שהולך ל-GCR, אז גם טאג על הקונטיינר. בסוף התהליך של ה-commit git, יש לנו בעצם או פוש בהתאם בעצם לסוג הפרויקט, או פוש ל-repo, או יש לנו דוקר קונטיינר חדש שנבנה ועולה ל-GCR. ובעצם בשלב הזה כבר יש לנו איזשהו דיפלויבל שהוא ממש המוצר, שאנחנו יכולים לקחת אותו, ובצורה כזאת אנחנו בונים יכולים לסמוך על כל מיני קומפוננטים של המוצר. מבחינת
דברים להמשך, למה שחסר פה. מגענו למצב שיש לנו בעצם כפילות של כל מה שקשור לקבצי קונפיגורציה שהם קיימים בכל הפרויקטים, כמו למשל חוקי לינט, כמו למשל הגדרות של מה אנחנו רוצים, איך אנחנו רוצים להריץ את הטסטים שלנו, דברים בסגנון, שזה דברים שאנחנו רוצים לפתור אותם על ידי, אנחנו רוצים לפתור אותם על ידי איזשהו פרויקט שיכול לבוא ולאחד את הקבצים הסטטיים כדי באמת לא ליצור כפילות ובעצם לפתור את זה בצורה שהיא נקודתית. כל מה שקשור להרצה של טסטים שהם יותר מורכבים, שהם לא יורים טסטים, אלא דברים כמו אינטגרשן טסט או end-to-end, דברים בסגנון, זה דברים שדורשים בגלל שאנחנו נותנים בג'נקינס בצורה של להעלות דוקר קונטיינר, אז אנחנו צריכים לעבוד בדוקר קומפוז, יש לנו כבר בעצם סרוויסים שעובדים בצורה הזאת, שהם עולים עם דוקר קומפוז, הם מעלים משהו לדוגמה, דאטאבייסים תוך כדי כדי לעשות את כל האינטגרשן טסט, או דברים בסגנון, אבל זה דורש קצת יותר קונפיגורציה. אגב, אנחנו משתמשים גם יחסית כאילו הרבה בקוברניטיס לדיפלוימנטס גם של הסרוויסים שלנו וגם לבייג' אופריישנס, וחלק מכל הדבר הזה אנחנו עושים גם שיפט להלם עכשיו ולעשות דיפלוימנט כאילו שיהיה יותר נוח לנו גם לסביבות אינטגרציה ועוד כל מיני דברים בעבודה עם טראפורם ועם אנסיבל כדי להעלות את הסביבות, אבל זה כאילו פחות קשור באמת לפייפליין עצמו, זה עוד שיט שאנחנו נתקלים בו כאילו ועוד הרבה דברים כאלה. אז אם יהיה גם קונטקסט אחרי זה אפשר להגיד השיח שיהיה, אז זה. תודה רבה. שלום, אני אופיר. שנינו עובדים בסינגולר. התחיל טיפה מהסינגולר. אנחנו גם נדבר על האופצ'לנג'ס שלנו. אנחנו נדבר רק על אחת המערכות שלנו, שזה מה שאנחנו קוראים לה Data Collection. התפקיד שלה הוא לאסוף מידע מהעולם ולהביא אותו הביתה לסינגולר. וגם לתת את כל מה שצריך בפנים. גם, ניסיון שלנו עם פייתון, 80-90% מהסטאק שלנו הוא פייתון, לדעתי, אנחנו משלבים לזמן האחרון גם Go, אנחנו נעבר גם נוד, ויש לנו עוד כמה דברים אחרים. אז אנחנו נתרכז בזה, שני שקפים, לא באמת שיווקים, אבל קצת באמת מה זה סינגולר. סינגולר היא דאטה פלטפורם, אנחנו מערכת מידע למרקטר, לבן אדם שעושה את הפעולות השיווקיות. ספציפית ההתמחות שלנו היא בעיקר במובייל, אבל גם בווב. ומה זה אומר? השוק הוא מאוד מאוד פרגמנטד. אם ניקח לקוח אחד שלנו לדוגמה, נגיד גט טקסי, שהוא רוצה לעשות קמפיין חדש ולפרסם את האפליקציה שלו, הוא נגיד עושה לכבוד המונדיאל, בואו תיסעו הביתה ב-20 שקלים הנחה, והוא רוצה למדוד דבר עסקי נורא נורא בסיסי על הקמפיין שלו, כמו כמה כסף נכנס לי ממנו, לעומת כמה כסף יצא לי ממנו. זה נורא מסובך. הוא פרסם את אותו קמפיין גם בפייסבוק, גם בגוגל, גם בסנאפצ'אט. המידע של כמה כסף יצא נמצא כאן. המידע של כמה כסף נכנס נמצא בדרך כלל באחד מהספקים שזיהו מאיפה התקנה הגיעה, כי קשה לראות מאיפה התקנה הגיעה, זה סיפור אחר שגם מסובך. ויש פה כל מיני מערכות BI פנימיות ועוד המון המון ערוצים שעובדים איתם, כמו אלה ששולחים נוטיפיקיישנס מעצבנים, או הטנביס ששולח מייל פעם ביום עם מסעדות גרועות וכולי, המון המון מערכות צד שלישי שהמרקטר עובד איתם כדי להבין אפקטיביות, ועוד כל מיני בעיות כמו היסטוריה. אם לפני 3 שבועות ראיתי את הפרסומת והתקנתי את האפליקציה ונסעתי במונית רק היום, צריך לחזור אחורה ולעדכן את הקמפיין השיווקי שעשו אז ולתת לו את הכסף בשביל לבדוק את הדבר הכי מעניין, ה-ROI. אז זה סינגולר. עכשיו יש חברה שקוראים לתוכה? קוצ'אבה, כן. אחד הספקים, זה השם אימא של המייסד שקוראים לה כוכב. גם החברה האמריקאית, אפילו לא ישראלית, אני מסתכל בארץ, אני מייסד ישראלי לשעבר. הרבה לקוחות, זה משפיע על הטננסי שלנו, יש לנו המון לקוחות, שמות מאוד יפים, שרצים על הספק שלנו, והסקייל נורא גדול, ספציפית גם בדאטה קולקשן. אנחנו אוספים עבור כל הלקוחות הגדולים האלו את המידע מהערוצים שהם עובדים איתם, וזה מביא המון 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 אתגרים, וגם למתודולוגיות פיתוח וגם למערכות עצמן. בסדר? אז קצת overview. אז מה יש לנו? אנחנו פייתון, אנחנו מוסיפים על ג'אנגו, עוררים, הגישלטיבי וגם המערכת עצמה של לקוחות רואים, ואנחנו עובדים עם סלרי. סלרי, טאסט דיסטריביושן פלטפורם, ש... נראה לי שהרוב אתם מכירים,
כן, ויש לנו סטאפ מאוד יפה, גם, הרבה, גם עשינו כל מיני פיצ'פוצ'ים והוספנו דברים לבקאנד קוד, ואנחנו מכירים את המוצר הזה די טוב, ועשינו אותו כברת דרך לסקייל שהוא הגיע היום. ומה בעצם אנחנו מריצים? אנחנו קודם כל איזושהי יחידת מידע שאנחנו מריצים כל הזמן של הונפול, תביא לי מידע, וזה בעצם האיסוף שאנחנו עושים מהאינטגרציות. זה יכול להיות עם כל אינטגרציה כל הזמן, זה יכול להיות בפאצ'ים גדולים, טסקים נורא קטנים, טסקים נורא גדולים, תדבר קצת. כל מידע שמגיע לסינגולר עובר גם איזשהו תהליך של אנריצ'מנט, חיבור, תיקון של הטיים זון, קרנסי וכל מיני טריקים כאלה. אחר כך אנחנו עושים את הקסם האמיתי של לחבר את המידע, המידע שהגיע מערוץ אחד, המידע שהגיע לערוץ שני, זה גם היסטורית, נותן כל מיני דוגמאות לנו שפגשות על זה. סתם דוגמה לאנשים טכניים, טיימזון, אתה רוצה לראות איך היה הביצועים של הקמפיין, בא 20 לרביעי, 20 לרביעי של מי? הוא התחיל פה, נגמר שם וכו וכו, אז כל הדברים האלה אנחנו מסדרים כאן. החיבור, הקומביינינג, זה הקלאסי, ואחר כך הטעינה. הסטטיסטיקות שלנו יושבות בדאטאבייס מאוד מגניב שנקרא דרויד, הדאטאבייס הסטטיסטיקות שלנו, עשינו עליו גם מיטאפ ויש הוצאה פתוחה לציבור, מי שרוצה אחר כך יכול לשלוח לו קישור. כל המטה דאטה בעצם יושב על MySQL עם ההורים של ג'אנגו, ששם אנחנו שומרים את הסטייט, מה רץ, מה מחכה, באיזה שלב נמצא כל דבר וכולי, כל הכלים לסופורט, כל הגרסאות, כאילו איזה גרסה היא נכונה, איזה קבצים נכונים, הכל בעד 0.3, גם בדרך וגם בסוף, מן הסתם. ויש לנו את הבקאנד של סלרי, שזה בעצם שם אנחנו שומרים את התוצאות ומה שקרה לכל טאסק, נמצא גם ב-MySQL, וזו טבלה מפלצתית קצת, אנחנו רוצים לשפר ולהיפטר ממנה, כמה נתונים מעניינים, בערך מיליון טאסקים ביום, היינו אפילו ביותר, אבל הצלחנו קצת לקצץ עם איזה מיול יפה בקוד. בערך 300 ארגונים אקטיביים, זאת אומרת שאנחנו אוספים בשבילהם מידע ומאות אינטגרציות יש לנו, אנחנו תומכים במעל 1,500 ערוצים שונים, שזה גם קצת מקשה, כל ערוץ עובד בשיטה אחרת, אבל זה גם מראה קצת על הסגוריות, ומה שחשוב זה לדעת זה שטאסק יכול להיות נורא נורא קטן, לוקח 3 שניות ומגה של זיכרון, ויכול לקחת גם 5 שעות ו-30 מגה של זיכרון, וכל הדברים האלה צריכים לחיות ביחד והרמוניה באותה מערכת כי יכול להיות שאחד תלוי בשני וכולי. זה מתייסר, אגב, עובר SQS, זה כאילו לא רב איתם כאילו? אנחנו עובדים ספציפית עם של התשוות, אנחנו עובדים בחלק בסטאפ הזה אנחנו עובדים עם Redis Packet בגלל מה שפתחנו ל-Priorities, שזה שקט אחרי זה, ובסטאפ אחר יש לנו רב איתם, אז זה לא SQS. בזמנו ה-SQS backend היה ממש בבטא, ועכשיו הבנו שהוא קצת יותר, לא יש לנו איזה רעיון לסטאפ אחר שאנחנו רוצים לדעת. אני לא ספציפית על סלר, נכון? כן, כן. אז היה פה האמת, הייתה פסול שאני חוזר מסלולך. שמעתי, רגב סיפר לי. סבבה, אז לא אגיד. רגב סיפר לי, אבל תספר לכולם, תציפי. שבגדול פשוט הם ממליצים לעבוד רק בעצם עם ה-RGQ, נכון. כי זה היציב. נכון, אנחנו מכירים את זה, ואכלנו על זה קצת ברור. זה באמת נפלח בפסט. כן. סך הכל אנחנו אוספים באזור חצי טראבייט של מידע ביום, זה רק המידע שאנחנו אוספים, זה קצת יותר אגריגטד, תלוי בערוצים. במערכת הזאת המידע הוא בערך בסדר גודל הזה, וטאסק יכול לקחת המון זמן ולצרוך המון זיכרון. שאלה קטנה. כן. אתה מעשה, זה מתחיל בזה שאתם עושים סקרפינג על המון דאטה סורסים. איך אתם מנהלים את זה ששם הדאטה סורס עשה שם איזשהו שינוי קטן בפורמט? התחשק או, יש לנו צוות אינטגרציות, יש לנו תהליך מסודר וזה נשבר כל הזמן ודאטה סורס יכול לשנות ואנחנו... יש לנו... יש לכם איזושהי אוטומציה לזה גם? חלק מהדברים, כן, חלק לא, תלוי ב-API'ים הגדולים, הקטנים, תלוי כאילו... האינטגרציה עם פייסבוק היא לא משהו שנשבר כל יום, גם נשבר לא מזמן, אבל אינטגרציות קטנות יותר, אז כן, יש לנו ממש תהליך בצוות ואנשים שמתעסקים בזה כל הזמן ומכל, וכן. אז יוצא לכם איזשהו אלארם, אני מניח שדאטה סורס השתנה. כן, יש לנו דאטה אופריישנס טים, שזה התפקיד שלו, לזהות את המקרים האלה. יש המון תהליכים בעבודה הזאת, אתה יכול לתפוס אותנו אחר כך, כאילו, יש לנו הרבה, כאילו, מה לשתף על זה. שני דברים אחרונים, שאני מעביר לסכם. בין 30 ל-40 דיפלויים למערכת של כל הדבר הזה עם המיליון טסקים ביום. יש לנו צוותים שלמים של אנשים שעובדים ודוחפים כל הזמן קוד.
וזה כרגע, הסטאפ הזה רץ בערך על 40 אינסטנסים, גדולים וקטנים כאחד, תלוי במה הם מריצים. בבקשה. רגע, כל זה זה רק 40 אינסטנסים? כן, מיליון טסקים ביום, בסטאפ הזה 40 אינסטנסים. אני הולך לדעת על ה-deployment של הפייפלן שלנו. לפני שאני אגע ב-deployment עצמו, אז אני אסביר לכם למה זה בעייתי אצלנו לרסט וורקר. בעצם סלרי מריץ טסקים בעזרת וורקר. בעצם הטסקים שלנו הם מאוד מאוד כבדים, הם צריכים המון המון זיכרון ויכולים לקחת גם 4-8 שעות. לכן הריסות של וורקר זה מאוד יקר לנו מבחינת זמן. ולכן אחד הדרכים שהתמודדנו שאנחנו פיתחנו כדי להתמודד עם זה, זה בעצם יצרנו קלאס חדש שקוראים לו טסק איינר, שבעצם שם יש את כל המימוש, ובקלאס הזה שהוא בעצם טסק, קלאס שקראנו לו טסק דיווי, שזה בעצם הטסק שנשמר בזיכרון של, כל הוורקרים, הוא רק בעצם קורא לפונקציה של הטסק העניין. זה אחד. ודבר שני, כדי להתמודד עם מיגרציות בג'אנגו, שאם אנחנו רוצים לעשות איזושהי מיגרציה, אז איזשהו פריראן שבעצם אנחנו עטפנו, פיתחנו של סלרים, ואנחנו יודעים להתמודד עם זה. זה בהתחלה, וזה תהליך הדפלוימנט, הדפלוימנט שלנו מורכב מארבע שלבים. יש לנו פוש טו לייב, איזשהו פרמנט שבעצם זה לייב, מקרן לייב. יש לנו יוני טסטים על התחלה שרצים בשלב ACI. ויש לנו אינטגרשן טסט, שהאינטגרשן טסט בעצם באים לדמות בהם כל מיני מצבים שאנחנו רוצים לבדוק, כמו למשל ריסות של וורקר לפני ואחרי, או מה קורה אם יש קוד ישן לעומת קוד ישן, כל המצבים שבעצם אנחנו מדמים, וזה ממש מביא לנו הצלחה, כי הוא תופס באמת הרבה מקרים שבהם יש קוד ששובר את המערכת ואנחנו לא רוצים את זה. ואנחנו כמובן מריצים את האינטואיט ואת הדפלוימנט שמתבצע בעזרת אנסיבל והתשתיות עצמו, אם יש איזשהו שינוי תשתית אז אנחנו בעצם עובדים עם דבר. זה הדפלוימנט שלנו ואני אדבר איתכם עכשיו על איך אנחנו בעצם מנהלים את התשתית שלנו של סלרי. הטכנולוגיה שאנחנו בחרנו כדי להריץ את כל הוורקרים זה סופרוויזור. סופרוויזור בעצם דואג לנו שכל הוורקרים יהיו למעלה ואם יש וורקר שהוא למטה או קורא לו משהו, אז הוא ידע לרסט אותו, וידע שהוא יהיה למעלה. ומה שמגניב גם בסופרוויזור, שיש איבנט ליסנר, שבאיבנט ליסנר הזה אפשר לתפוס סיגנלים, אפשר לדעת מתי וורקרים מקבלים סטארטר, מקבלים סטופ, מקבלים כל מיני סיגנלים, ואז אנחנו בעצם יכולים לנטר, או לחילופים אנחנו יכולים לטפל בבעד הולפריים. אחת הבעיות הכי גדולות שיש לנו, שאם עכשיו המיין פרוסס, שהוא מריץ הרבה וורקרים, מת, אז כל הוורקים בעצם הופכים להיות אולפנים, מצב לא רצוי, מצב שאנחנו רוצים להימנע. בעצם סופרוויזור בעזרת ה-Event Listener יכול לתפוס את הסיגנלים מתי כל וורקר בעצם קיבל סטופט והוא יכול להרוג אותו במינוס 9. וההמשך של במידה ויש מיין פרוסס שמת, בדרך כלל לרוב מהניסיון שלנו קרה כשהיינו בעל זיכרון, בעצם אנחנו צורכים את רוב הזיכרון שבשלט, ואז מגיע ה-ORM הדפולטי שמגיע במערכת הפעלה, והוא מחליט משום מה להרוג את המיין פרוסס, זה מצב לא טוב, מצב שבעצם משאיר לנו מלא אורפנים רצים בבקלאג של מערכת הפעלה, וזה מצב שאנחנו רוצים להימנע. אז ראינו, קראנו על גבל ORM, זה אופן סורס, אפשר למצוא אותו חופשי, זה ממש מגניב, בדקנו אותו, ראינו בסביבות דב, עשינו סימולציות וראינו שבאמת עונה על הדרישה הזאת של מה קורה אם עכשיו באמת יש צריכה של ממורי מאוד גבוהה, אם לא יודע בעצם לזהות מי הפרוסס הבעייתי ולעשות לו קינינוס 9 וככה בעצם הגענו ממש למצב שהיום אני לא זוכר כאילו בשנה האחרונה שהיה איזשהו מיין פרוסס שנעלה כיום ORM כשלפני כן היו כמה חודשים שכל הזמן המיין פרוסס היה נעלה אז אני ממש מבסוט, זה אחלה פתרון. פה אנחנו בכוונה רצינו לשתף את הקוד הזה, שבעצם גם ה-ILORM נותן לנו אפשרות, בעצם זה פונקציה שרצה בבקר של סלרי, מה קורה במידה ואיזשהו main process באמת מת,
לאורן, אז אנחנו יודעים לנטר את זה, לשלוח מטריקה לדאטה. זה לא כל, לא רק מיינפרוסס, כל טאסק שימות על ידי LLOM, כי זה מפתח הכניס את זה ממשהו לא טוב, הוא מלך לפעמים, אז הוא נהרג ואז אנחנו מקבלים את זה. כי ב-LLOM זה כאילו, ואז מה, אז אתם עושים איזשהו מוניטור כזה? הצוות Data Operations, שהוא רואה שנשבר הפול איזשהו לקוח או איזה משהו, הוא רואה כאילו ב-LLOM, הוא מבין מה קרה. זה בעצם משהו שרמזתי, שאנחנו מעדכנים את הסטייט של האובייקט הספציפי של ה-Instant-Tag, ואז יש דשבורד ל-Data Operations, שהוא יכול לדעת, או כל אחד שרוצה לדעת למה הטאסק הזה מת לי, מה קרה לו, אז הוא נכנס, הוא יכול לדעת את הסטטוס, והוא יודע שהוא מת על ידי ROM, הוא יכול לחקור בשרת, אולי קרה משהו, איך אפשר למנוע את זה, אולי היה פיזור לא נכון של וולקרים וכו'. ואני מצליח את זה לפיר, סבבה לכם. תודה רבה. אז כמה דברים מגניבים שעשינו בהקשר הזה של מוניטורים. שמתם לב זיכרון, נגיד, זו סוגיה קשה אצלנו. בכללי בפייתון זיכרון קצת השפעת, אבל דיקט 20 ג'יגה, כלום, אבל בסדר. הדוגמה אחת שהוספנו זה ה-Threadman Profiler. בכל טאסק שאנחנו מריצים יש לנו עוד thread שהוא דוגם את הזיכרון, הוא רץ כל 30 שניות, או כל דבר אחר שאנחנו אומרים לו. הוא גם שולח ב-real-time למערכת ניטור שלנו, שזה דאטה-דוג, מה מצב הזיכרון, לטאסק הזה ספציפית, מחשב ממוצע ומקסימום, ומזהיר, כרגע רק מזהיר, לא הורג, אם עברנו את ה-threshold, שספציפי ראוי לטאסק הזה. אז זה הדוגמת קוד, אנחנו אנחנו בודקים את הפרוסס עצמו, כי כל פרוסס אצלנו בוורקר, אחרי שהוא סיים להריץ טאסק, הוא מתחלף בפרוסס אחר. זה מוגדר על אחד, יש מוגדר כזו בסלרי של כמה להריץ, אז אצלנו זה מוגדר על אחד, בסלפ הזה של סלרי. אז זה ככה לגבי ה-real-time memory monitoring. יש על זה אחד כל אור, זאת אומרת גם האלה שרצים שלוש שניות נגיד, אתה מחליף וורקר. כן, אתה יכול להגדיר את זה ברמת וורקר, אבל בוורקרים הכבדים זה אחד, בכלים זה יותר. זה תלוי, יש וורקרים, יש לנו סטאפ שנגיד נועד ליוזרים באתר. שם זה לא כל אחד, כי אתה לא רוצה שיהיה את האובר הזה של לטעון מחדש כל מיני דברים, וזה קונפיגורבי, אבל ברוב במקרים הכבדים איפה שצריך את הממורי מוניטורינג זה אחד, או שתיים. שזה הוורקרים שלך בעצם לפתור איזשהו זיקה של זיכרון. כן, נכון, בדיוק, כן. כאילו ג'אנגו, דיקטים וכו' וכו'. זה הממורי מוניטורינג. עוד דבר מדהים זה שאנחנו אוספים את כל האיבנטים שסלרי שולח. יש לנו איזשהו רסיבר שתופס אותם, ואנחנו גם מעשירים אותם, מנסים להוציא מהכוח זה מהארץ כל מיני דברים, כמו לאיזה לקוח זה, באיזה וורקר זה רץ, לאיזה אינטגרציה, לאיזה רשת, ושולחים גם את זה במטריקות. מטריקה מעניינת ראשונה זה וורקר הארטביט, וורקר חי, חשובה ברגע שהוא וורקר מסוים לא שלח אותם מעל כמה זמן, אז מישהו קופץ. אחר כך זה מטריקות על הטסקים, התחיל, סיים, read, try, failed, כל פעם שזה קורה יש לנו על זה מטריקה ובהתאם לזה גם מסכים והתראות. אז זאת הדוגמה הזאת. נורא פשוט, יש לנו דוגמת קוד הזאת אפילו באתר של סלרי, אבל גם אצלנו ש... אני אעשה לך לדעת לשם, אני אעשה להעביר. ואם אתה מנסה להעביר וזה לא עובר. לא, סבבה. אוקיי, דבר נוסף שאנחנו מנטרים ומאוד קריטי בסינגולר זה התורים. בגלל המיליונים של טסקים שאנחנו מריצים כל יום, אנחנו מנטרים כל הזמן את התורים. איך אנחנו מנטרים אותם עם טסק של סלרי, שרץ כל כמה זמן, כל 2-3 דקות, ובודק את התורים. מה הוא עושה? מחפש את האקטיב קיוז, איזה תורים קיימים כרגע. אחר כך בודק עליהם שני דברים. אחד זה אורך, ושניים, כמו בסופרלנד, מה שיותר חשוב, זה כמה זמן ייקח לי לחכות בתור, ולא מה אורך התור. אז אנחנו לוקחים את הטסק הישן ביותר, בודקים מתי הוא נשלח, הוספנו כמה סימוצי שינויים בסכמה בשביל זה, ושולחים גם את זה למטריקה. עוד דבר שאנחנו מימשנו ולא אין אותו בכל הבקנדים, נגיד בסלרי, זה פריוריטיז. מאוד חשוב אצלנו, נגיד יש איזה ג'וב שלקוח שלח טיקט והוא רוצה שנעדכן לו את כל המידע שנתיים אחורה, ויש את הג'וב שעכשיו צריך לעדכן לו את השעה האחרונה, אז אנחנו משנים את הפריוריטיז בהתאם, פריוריטיז גבוה ונמוך. או פעם בשבוע אנחנו שולפים אחורה את כל המידע, כי הוא מתעדכן גם באינטגרציה שאנחנו עובדים איתה. אז זה בהקשר הזה, ואנחנו שולחים את המטריקות length ו-max time in cube, ואחר כך אפשר לעבוד עם זה, יש דוגמאות בשנייה. דוגמה הראשונה זה כמו שאמרנו על queue length, אנחנו רואים פה לתור מסוים, לפי priorities בשעות היום, מה האורך שלו במקרה הזה. מאוד שימושי להבין דברים וגם בסופו של דבר יש התראות. המטריקה המטריה היא דווקא הזמן ולא האורך.
הייתי עורך הוא עושה קצת בעייתי. עוד דוגמה לאחד מהמסכי ניטור שלנו, מצאנו פה זמן של בקרה שיש גם אדומים, אז אנחנו מודדים למעלה לפי פריוריטי את המקסימום זמן שאתה צריך לחכות, ואחר כך ברמת התורים ופריוריטי. עוד דבר שאנחנו מחשבים זה אינישיאטור, מי שלח לתור את הטאסק. האם זה המערכת האוטומטית שאמורה לעשות באופן פריודי טאסקים, או אוטו ריסקרייפ, זה תקלות, יש גם מניואל, דברים שאנשים שולחים וכולי, יש גם אדל, זה לא הצלחנו לראות מי, כנראה מישהו ידעני. על מה אנחנו מסתכלים? על דאטה-דוק? כן, מחזות היא דאטה-דוק. צד ימין, אנחנו עושים את אותו דבר על מה רץ כרגע, כדי לראות מה רץ כרגע, בשרתים, כמה טאסקים מכל סוג וכולי, כדי להבין אם יש לנו בעיה את תפוקה. אז זה הדבר הזה. עוד דוגמה במוניטור זה שאנחנו יכולים לראות בממורי, אנחנו רואים לפי הטאגים, במקרה הזה אנחנו רואים לפי הכוח, שם של הכוח אמיתי, ודקנו על טאסק מסוים, אנחנו רוצים לראות, אוקיי, יש לנו, הוצאנו רכיב חדש, קוראים לו הפייל קומביינר, אני רוצה לראות מי הלקוח שהכי טוחן זיכרון, אחד הרכיבים הכי כבדים במערכת, ואז אנחנו רואים לאורך שעות היום את הלקוחות שהכי טוחנים את הזיכרון, ואז אנחנו רואים. לפעמים זה טוב בהקשרי זמן, אם נגיד אנחנו רוצים קומביינר ספציפי רץ שעה ואנחנו רואים שפתאום היה לו איזשהו פיק בזיכרון, מיד רואים את הדקה, את השנייה שזה קרה בה, חוזרים ללוגים, רואים מה קרה בזמן הזה, לאן הגענו, מחברים לדיבאג, מה שצריך, ומבינים מה גרם לבעיית זיכרון וכו' וכו'. כן, בעיות שמגיעים אליהם בסקייל שרצים כאילו מאות אלפים כאלה כל יום ואנחנו צריכים להתמודד איתם. אז זה ככה עוד דוגמה. עוד דוגמה לממורי מוניטור, לא יודעת, נכנסו לשני הדברים האלה, אבל ככה דוגמה אנחנו רואים במשך יום או כמה שעות איזה משימות סקרייפ הכי כבדות, איזה טאסקים לקחו הכי הרבה זיכרון מכל סוג וכולי, ועוקבים אחרי זה כל הזמן כדי להבין אם יש איזשהו רגרשן בזיכרון. יש אותו דבר גם על דוריישן, אבל הוא כבר מטופל במסלולים אחרים כדי להבין אם יש נגיד עיכובים ללקוחות. מעבר לביזיביליות תהיה משהו אוטומטי לעצור, או שזה... התראות, כל מטריה, כן. כאילו מה שלא בסדר זה מגיע בפוש לפייג'ודיטי לפי מה שמגדירים, נגיד. אם יש 4 שעות של עיכוב בתור בפריוריטי הבינוני, אז תטריע. אם זה שעתיים בתור בעדיפות גבוהה, אז תטריע והכל בפוש. המסכים האלה זה רק לדיפן. פשוט לא מסתיר אותך עם פייג'ודיטי, דוגמה. אבל זה בגדול. נראה לי שסיימנו. כן, משה. טוב, אוכל, נתחלתי באותו סיפור, סיפור דומה. למה בחרתם לנצל את הזיכרון מתוך פרוסס סטרף שלא בפרוסס אחרי? כי תוך הפרוסס יודע כל מיני דברים על עצמו שהיה קצת לנו קצת לבדוק מבחוץ. אבל תיאורטית אפשר לעשות את זה. הסמפלינג כאילו... זה אפשרי ונשמע הגיוני מאותנו. מי הבאים? אז שלום, ברוכים הבאים, כיף שאתם פה, ממש היה כיף לשמוע את השתי הרצאות האחרונות. אז גם המצגת הזאת, כמו כל המצגות, תעסוק בעולם הפייתון דיפלוימנט והאקוסיסטם. טיפה על עצמי, למי שלא מכיר אותי, כי כן יש פה הרבה חלק של פרצופים מוכרים. אז אני הייתי עתודאי ב-9900, חיל המודיעין, הייתי בתחום של Data Engineering, Big Data Infrastructure, השתחררתי כמעט לפני שנתיים ומאז אני בהיירדסקור, בתפקיד של Infrastructure, DevOps, Data, ככה עדיין סטארט-אפ של 40 איש, אז יוצא לנו להתעסק הרבה בהרבה מהתחומים של האנג'ינירינג של האינפרסטרקצ'ר. HiredScore, טיפה אני אכיר לכם אותה, מי שלא מכיר, אז אנחנו בתחום ה-HR-Tech, שזה אומר טכנולוגיות למצבי אנוש ורקרוטינג. אנחנו משתמשים בדאטה סיינס ו-AI, יש לנו צוות של דאטה סיינטיסט, המייג'ור אביליטי הקור שעליו המערכות שלנו מושתתות. הלקוחות שלנו הם Fortune 500, כלומר אנחנו B2B,
זה משפיע על הסקייל, ובעצם המטרה שלנו זה בצורה מאוד מהירה וטובה למצוא קנדידטים ל-open jobs. אתגר שיש ל-Fortune 500 זה שיש לנו נגיד 10,000 משרות חדשות שצריך לאייש כל שבוע, ובדאטאבייס יש לנו מיליונים של אנשים שהגישו אי פעם מועמדות לחברה ושמגישים תוך כדי. איך אתה עושה שיבוץ עם כוח אדם אנושי? אתה לא יכול לעשות את זה בצורה טובה, בטח לא בצורה שהיא compliant, שהיא נטולה biases, אבל אלגוריתם כן יכול לעשות את זה. הסטארט-אפ, החברה הקיימת קצת יותר מ-5 שנים, כל הפיתוח כאן, והיום אנחנו מאוד, עדיין מהיום הראשון של החברה ועד היום, מאוד מושתתים על עולם הפייתון, עדיין פייתון 2, באמת לא שאלתי מה לגבי שאר החברות, גם אצלכם מופיע, פייתון 2? גם וגם. גם וגם. אז אנחנו גם מאוד עובדים הרבה עם סלרי לכל הבקאנד, עם רביט אמקיו. מבחינת הדאטה סיינס הם עובדים עם פייתון, וגם הסיפור שלנו דומה לאיך שהסיפור עם דמי התחיל, שגם לחבר'ה היה ידע בסיסי בפייתון, אבל כן חשבנו שיהיה מאוד קל לפתח ארגון שהוא פייתוניסטי בהינתן זה שעולם הדאטה סיינס מאוד מושתת על פייתון. הווב סרוויסים שלנו, יש לנו גם מערכת מובייל וגם למחשב, מבוססת הבקן עם פירמיד של פייתון שמונגש עם ג'י יוניקום כדי להפוך אותו ליותר פרודקשן גרייד. הפרונטנד זה בריאקט. כל התשתיות הפיזיות של החברה מבוססות AWS בארצות הברית. כרגע מתוכננים גם להיות גלובליים. וגם אנחנו כמו דמי מאוד מאוד התחברנו לקטע שאנחנו אוהבים את הפייתון אקוסיסטם, אבל הוא שובר לנו את הלב המון פעמים, הוא מבלבל אותנו הרבה. כי אין לך באמת את ה-best practices, את הדרך לעשות את הדברים, ואתה מוצא את עצמך שדברים שלכאורה common, כמו איך מנהלים dependencies, איך עושים deploy, איך עושים configuration, איך עושים errorending, הם לא כאלה ברורים, והרבה מאוד זמן של החברה בפיתוח השקענו בנושאים האלה, זה מה שרצינו לשתף. בכלל לא רואים את זה טוב, אבל פייתון הוא לא רק בחתך הזה בינינו, אלא הוא יותר בעולם הזה. מאוד נוטבוק סקריפט, והרבה מאוד דברים שאתה רואה ב-Ruby on Rails וב-Node.js, שהם שפות שהם הארדקור ווב סרוויסס, בפייתון מאוד מאוד קשה. אז זה ככה הסיבה למה כינסנו את המיטאפ הזה ואת הנושא. אז זה, כן, יש מיטאפ, אבל ממש כמו שהמים הזה אומר, הרבה פעמים הוא מאכזב אותך, וזה לא נראה כל כך כאן. קודם כל, למי שלא מכיר, הספיק ו-NPM נגיד של ג'אבוסקריפט, ההבדל המהותי הוא שאם יש לי שני פקאג'ים בגרסאות שונות, ששניהם צריכים את אותו הפקאג' אבל בגרסה שונה, אם יש פקאג' מנג'רס שהם לוקליים וזה מותקן תחת זה ואין ביניהם שום אופציה לסתירה, אז פיפ הוא יותר גלובלי בתוך הווירטואל אנד אבל גלובלי, ולכן הוא פה ייכשל על קונפליקט. זה אוקיי, אנדרסטנדבל, אפשר לעשות כל מיני פתרונות. מה שנגיד, אחד הדברים שממש כואב זה ש... נגיד שהריקווסט הזה פה היה גדול שווה מ-2.3.1, אז ברור לך שפיפ צריך להתקין את 2.5.2 כדי לעמוד בשתי הדרישות האלה. לצערי, וזה אישו פתוח בפיפ היום, זה פשוט לא קורה. פיפ רואה את זה קודם, מה שבקודם אומר, סבב, אני מתקין את הלייטסט, נגיד שזה 2.7, ואז הוא מתקין פה את הלייטסט, מגיע לפה ומת. ו...
ואז אתה צריך להסתכל, לראות מה קרה, וכדנית לקבע את הקרסה הזאת. אנחנו לא עובדים עם פייפי סרבר פנימי, כן התחלנו עם זה, אבל עלויות התחזוקה שלו מבחינת הפיתוח היו מאוד מאוד גבוהות, ופשוט העפנו אותו. אני תכף אפרט על אז איך כן אנחנו עובדים בלי פייפי סרבר, אבל יכול להיות שבשיטות אחרות זה לא יקרה, אבל זה בהחלט משהו שהרבה הרבה הרבה מאוד עשרות של אנשים מתלוננים עליו. בכלל עוד משהו הזוי, תסתכלו על הפיפ רליסי. פיפ זה מה שמומלץ על ידי פייפי, על ידי ארגון הפייתון, ולקח להם 18 חודשים לשחרר מיינור ריליס, בין 9.01 ל-9.02, שהיו פה המון bug fixes, כולל משהו שלנו שהכנסנו וחיכינו לו, פשוט לקח שנה וחצי. אם נסתכל על NPM של JavaScript, יש להם ריליס כל חודש. אז זה לא ברור איך קהילה כזאת גדולה, וזה המצב, אין לי הסבר. זה הכי מצחיק שזה אנשי אופס, והם אמורים להיות כואב להם מכל הדברים האלה, וזה כאילו לא אופס. רק NPM מתפתח בטירוף. למה אבל אתם נשארים תקועים עם פייתון 2 ולא עוברים ל-3? כמו כל חברה, אז התחלנו פייתון 2 כי פייתון 3 לא היה מספיק נפות, והרבה מאוד דברים לא היו קיימים בפייתון 3, ואז הקוד בייס גדל, ועכשיו פרויקט לעבור מפייתון 2 לפייתון 3 שאנחנו מאוד רוצים לעשות, ייקח חודשיים של זמן אנג'ינים. אז פשוט זה, אבל אנחנו... בגלל שאנחנו כן עובדים מודל וגם עם הרבה ריפוזיטוריז, הרבה סרוויסז, אז האסטרטגיה שלנו זה כאילו לקחת one step at a time ולנסות לפרק את זה. כשנצליח אז נעשה מיטאפ ונשתף. רגע, במרבה יותר שיער לבן. זה. רציתי להיכנס טיפה לנושא איך הסלרי ברוקר שלנו נראה. כשאני נכנסתי ל-HiredScore וראיתי את זה, חשבתי שזה, ככה עושים את זה, כאילו סלרי, כולם משתמשים בסלרי, אבל כמו שאתם אמרו, לא כל אחד משלו. כולם מכירים את ה-requirement text, אצלנו ניסינו עוד משהו שנקרא inner requirements, כי כל ריפוזיטורי יש לו תלויות בו בפקג'ים גלובליים, אלא גם בלייבריז של הארגון. אז הקובץ הזה פשוט נראה ככה, אנחנו בעצם רוצים להתקין ב-Develop Mode ריפוזיטורי שנמצא בתוך הגיטאפ של HiredScore, שם הריפוזיטורי, נגיד זה איזשהו library, זה השם, בגרסה 385, בקוד הוא יקרא HS Library, וכשאנחנו עושים deploy ל-Worker אנחנו מתקינים את שני אלה. חוץ מזה יש גם פקד של ה-Worker Code וגם פקד של ה-Worker Client שסרוויסים אחרים יכולים להתקין את הסט-אפ PY של ה-Worker Client הזה וככה בעצם מקבלים את ה-API של ה-Worker הזה כדי לשלוח אליו משימות. ה-Tasks שאופיר הזכיר נמצא פה בתוך זה וככה אני יכול לשלוח בצורה קלה משימות אל ה-Worker. הלייברי הוא פשוט, הוא בדרך כלל מכיל את הפקט של הקוד ואת הסט בסט ה-PY. אגב, נראה לי אפיר, או אתם הזכרתם את זה שיש לכם את הלייברי הקומון הזה שהוא נורא נורא גדול, אצלנו גם עוד קודם. אבל מצד שני גם לנהל הרבה לייברי זה גם כואב, כי אז צריך לנהל טאגים של הרבה וכל הזמן לשחרר גרסות. היום אנחנו בלייברי אחד גדול וזה עובד בסדר. משהו לא טריוויאלי, איך אתה מתקין? Worker. אז גם פה היו לנו הרבה טעויות, רצינו לשתף את זה שוב, ככה נראה ה-Worker. אז כשאנחנו מתקינים עם ה-PIP ומשתמשים ב-Requirement Text, אנחנו גם משתמשים ב-Requirement Text. שימו לב לפלג של ה-PIP מינוס U, זה אומר Update, כי אם בתוך ה-Inner Requirements אני מתקין Branch של ריפוזיטורי אחר, אז אני רוצה שאפילו הברנץ' הזה מותקן כבר, אם עשיתי בו שינויים שהם יתעדכנו למרות שפיפ רואה שהשם של הגרסה לא השתנה. אז זה משהו שחשוב לשים לב עליו, וגם אני מתקין את ה-Worker Client של עצמו כדי הרבה פעמים גם בטסטים שה-Worker יוכל לשלוח הודעות לעצמו. יש גם משהו בסלרי שנקרא ביט לצורך
מיקרון של סלרי, אז ככה אנחנו מתקינים את הספרייה של ה-Work. עד כאן היה הנושא של פליפ-קונפליקט. הנושא הבא שרציתי לדבר עליו זה ה-Deploy Process. נתחיל מהסוף, מה ה-UI של מפתח כשהוא רוצה לעשות דיפלוי, גם ג'נקינס בהחלט מוצר טוב, אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו, מאוד קל לתחזק אותו וליצור בו ג'ובים. אנחנו מנהלים טאגים לכל סרוויס, לדוגמה סרוויס שנקרא גריידינג. אנחנו עושים את זה כי אנחנו רוצים לנהל את הגרסאות שמגיעות לפרודקשן ולעשות רולבק. מבחינת איך אנחנו עושים את זה, אז אנחנו פשוט משתמשים בפאבריק, ספרייה מאוד מאוד טובה וותיקה בפייתון שמאפשרת לך לעשות פקודות איזה סייג' על שרת מרוחק. ככה בעצם נראה ה-CLI שלנו. אם אתה רוצה לעשות דיפלוי לפרודקשן, אתה נותן את הפאב, זה CLI שאתה מתקין פאבריק, אתה מקבל מינוס R זה אומר רול, יש לנו כמה סביבות, ריסרט סטייג'ינג, אתה אומר לו לאיזה סביבה, זאת אומרת אני אראה איך הוא מקשר בין שם הסביבה להוסטנים, והטאסק שיש דיפלוי, ריסטארט סטופ, אז זה בעצם משהו שמאפשר לי גם לעשות פעולות על סביבות שאין לי אימפלד מעליהם ג'נקינס, ומאוד מאוד קל לשלוט בדיפלוי הזה. אז שוב, אם הפקודה נראית ככה, איך הפאבריק בעצם מתרגם את שם הסביבה לאיזה שרתים יש לה? אז היום לכל היותר לסרוויס יש לנו שלושה שרתים ולא מתווספים באופן תדיר, אז זה לא משהו שאני צריך להתקן כל הזמן, משהו שמתקן לפליטים נדירות. אז זה בעצם דיקשנרי בפייתון שעושה את התרגום על פקודות SSH שמתבצעות מול השרת שהגדרת. יש פה עוד מישהו שמשתמש בפאבריק? הטאסק של פאבריק בעצם איך אנחנו עושים את הדיפלוי הזה הוא מאוד מאוד סטרייט פורוורד, גם אנחנו משתמשים בגיט כריפוזיטורי שמחזיק את כל ה... ככלי ששולח את הקוד. אז המשימה של הדיפלוי עושה CD בשרת המרוחד, מפעילה את ה-VM, עושה לסרוויס טופ, אנחנו ב-Always Available, יש לנו כמה רישונים, אז זה עובר שרת, אין לנו דאונטיים. יש פה לריפוזיטורי, לקונפיגוריישן, פיפ אינסטול, שלוש סינק למודלים של משין לרנינג וכל זה, וסטארט. זה פשוט דיפלוי מאוד מאוד סטרייט פורוורד, שגם הוא עובד יפה. יש פה עוד קצת קוד מאחורי הקלעים, אבל בסך הכל זה משהו שאנחנו מאוד רוצים מאיך שהוא עובד. איזשהו אישו שהיה לי, וזה נגיד ספציפית, ממש הלכתי לאופיר וגם התייעצתי איתו על זה, וחשבתי לשתף את זה כאן, עם איזה יוזר אתם עושים את הדיפלוי, אז היוזר שעושה דיפלוי הוא רוט, ואז שהוא מרים את הוורקר, הוא עושה לוורקר set UID ליוזר אחר, כדי שבסך הכל הוורקר יתירוץ עם יוזר שאין לו הרבה הרשאות אם עשו לך הייג'קינג. היינו רוצים שלא רוט תריץ את הדיפלוי, כדי עוד יותר להבטיח את התהליך, ובסופו של דבר בלינוקס רק לרוט יש את היכולת לעשות את הפקודה הזאת. אז לא מצאתי דרך אחרת, אבל עם הדרך הזאת אנחנו בהחלט good enough. מה מונע מהתהליך עכשיו? מה מונע מהתהליך שהבאת קודם לרוץ אותו איזה יוזר שאתה רוצה לעשות את הכל הזה? אני לא בטוח שהבנתי, אבל הזמן שקצר, אז בוא נשאיר את הסוף. מבחינת מה עושה לנו את ה-version tags ומה עושה את ה-continuous deployment, אז אצלנו זה לא ג'נקינס הוא יותר UI טול כדי לעשות ממשק קל לפעולות. אנחנו משתמשים בסאס של סרקס CI שהוא כמו טראביס CI, אנחנו איתו ממש מהימים הראשונים והוא עובד די טוב, כל בילד הוא מעלה דוקר שמריץ לך את הפקודה,
הוא בודק שאין קונפליקט של פיפ, מריץ לינקים, פייטס, ואפילו עושה דיפלוי לתוך ה-VPN שלנו עם בסיון סרבר, שמריץ גם פלוטס, שולח הודעות לסלרי, מרים ווב סרוויס, ובסופו של דבר, אם הכל עבר בהצלחה, הוא משחרר גיטאג ועושה פוש לטאג הזה כדי שנוכל לעבוד איתו בפרודקשן או בכל סביבה אחרת. שני נושאים אחרונים, configuration. אז אפשר לעשות את זה עם service-based, עם איזשהו zookeeper, אפשר בדאטאבייס, אפשר בקבצים. פה יש לך איזושהי תקורה ניהולית, לנו לא משתלם לשלם את זה. מבחינת דאטאבייס, שתי חסרונות, אין לך source control הזה, אתה לא רואה versions, וקשה להפיץ את זה בין סביבות, אם יש לנו כמה VPNים, המון המון בנגו, כולל המקים, הרבה יותר קשה לסנכרן, לכן היום כל הקונפיגורציה שלנו פשוט יושבת בגיט, יש לך לה change management וגם מאוד קל למשוך אותה לאיזה סביבה שאתה נמצא. די מימשנו הכל בעצמנו, אבל היום הגענו לתשתית שאנחנו מאוד מאוד אוהבים והיא מאוד נוחה. היא מבוססת על ימלים ולא על קבצי פייתון, שאני מניח שלא כולם עשו את זה, אבל אצלנו ראינו שבזכות זה שימל הוא קריא וזה רק טסט, זה לא פייתון, אתה מכריח אותך לא לשים ביזנס לוג'יק בתוך הקבצי קונפיגורציה. זה גם מאפשר קונפיגורציה פר סביבה שהיא גם נורא דיפולט וסביבה שיכולה לעשות אוברלייב. באמת לגבי הכוכביות, מה אתה עושה אם יש לך דברים שאתה, שהם יותר סיקרט? אז יש לנו בגנון, אורן עושה כן כי הוא מפרש את זה, שאנחנו מאחסנים את הסודות או במשתנה סביבה או באיזשהו סרוויס אחר, ואז בזמן טעימה זה מחליף את ה... מבחינת הממשק, אז אני עושה פשוט hsconfig broker host, הסרוויס מבין איזה סביבה הוא ומביא את הערך. זה כלי שהוא בלי איזשהו import ו-install כדי לא לנהל גרסאות של configuration. אנחנו רוצים קונפיגורציה אחת שרצה בכל השביבות וטוענים אותה per convention בנתיב הזה. שקופית אחרונה. אז לגבי אירו הנדלינג, נורא רציתי להזכיר את סנטרי, כמה עובדים פה עם סנטרי. אז מה שיפה בסנטרי זה שהוא משתלב בתוך הפייתון לוגר. אתה יכול ממש בהנדלר לשלוח את ה-API עם הסיקרט קי שלך לסנטרי, אתה מקבל המון מידע על השגיאות, אתה מקבל את כל הסטאק טרייס, היסטוגרמה של האיבנטים ומתי הם היו, והערות על זה וקישור לג'ירה, זה מתחבר לסלק ולפייג'ר דיוטי. עובד מאוד מאוד יפה, עברנו כמה גלגולים עד שהגענו לסנטרי, ובהחלט הייתי מאוד ממליץ, אבל למי שלא מרוצה ממערכת האירורים שלו, שתבדוק. זהו, אז פיפ, גרו אפ, היינו רוצים שהוא יהיה בפשטות יותר טובה, אולי ש... יותר אומץ על ידי הקהילה. אנחנו אוהבים בדיפלוי את פאבריק וג'נקינס, שימו לב, לא דיברתי על דוקר, ככה אנחנו יודעים וזה עובד טוב. קונפיגוריישן, אנחנו משתמשים ביאמלים, זה עובד יותר טוב מאשר שהפעם עם פייתון והרבה מג'יק, וסנטרי ווקס. נראה לי, כדי לא לגזול מהזמן של הבא בתור, אז בבקשה תשמרו על השאלות ובסשן הסופי. טוב, אני קצת שמח שאני אחרון פה. אני הולך לדבר פחות על deployment pipeline, אבל כל הרצאה שהייתה פה, מישהו אמר משהו שנורא נגע ללבי, יש היו חברים שדיברו שכל מה שאמרו מאוד נגע ללבי. אני אדבר קצת על יותר על פתרונות ולא על פייפליין. אז
אנחנו נדבר קודם כל, קצת אני אציג את עצמי, קצת את פאנבוקס. הסיפור של common code, שלפחות שניים העלו אותו, וקצת על התהליך deployment החדש שלנו, פחות מבחינת הפייפליין, יותר מבחינת העבודה עם דוקר. אז אני, משה ג'ייקובס, אני עובד בפאנבוקס, אני ראש צוות תשתיות. מילה על פאנבוקס, פאנבוקס חברה ששמה לעצמה מטרה לפתור בעיות פיננסיות לעסקים קטנים. אנחנו פותרים היום בעיות גם בתחום הפיננסי, הלוואות, קרדיט ליינס וכאלה, וגם בעיות טכנולוגיות כמו תשלומים, העברת כספים. גם למי שיצא לעבוד מול בנק אמריקאי יודע כמה זה כואב, אז זו בעיה טכנולוגית שאנחנו פותרים בתחום, וגדלים ומתרחבים, מי יודע מה הדבר הבא שנעשה. טוב, דיברנו על common. למה אנחנו צריכים ספריית common? עכשיו, מי שנתקל בבעיה מכיר, מי שלא נתקל, בארכיטקטורת מייקרו סרוויסים יש הרבה דברים שהם משותפים, אם זה הדיסקאברי, אם זה לוגינג פסיליטיז, הרבה הרבה דברים שנורא משותפים להרבה מייקרו סרוויסים, סטאף אחר. ובאמת הפתרונות, הוצאו פה כמה פתרונות, אז אם אתם עובדים מעל ריפויים שונים, אז זה בדרך כלל קופי פייסט של קוד. מנגד אפשר לעשות ריפו אחד עם כל הקוד והקומון קוד, שזה יש את החסרונות שלו. או להיות אמיצים ולנסות לעבוד עם גיט סאב מודולס. אנחנו פתרנו את הבעיה הזו בצורה אחרת, אנחנו פתרנו את הבעיה הזו באמצעות חבילות פייתון, ואני אומר חבילות ולא חבילת. רצינו להימנע בעצם מחבילה אחת גדולה שמתקינים בכל מקום, גם מהגודל של הקוד, זמן רשת שלוקח להוריד את החבילה, גם מהסיבה של dependencies שמתנגשים, אם איזשהו סרוויס רוצה להשתמש דווקא בחבילה כזו, והספרה הקומונית משתמש בחבילה אחרת ודברים מתנגשים, אז אי אפשר את הקומון לשים בכל מקום. אז רצינו לפצל את זה להרבה חבילות פייתון קטנות, ואלה בעצם הדרישות, ה-requirements, שלייצר חבילה חדשה יהיה קל. אם מישהו אי פעם ייצר חבילה, הוא יודע כמה זה כואב, שכל העת שצריך לעשות, וסטאפ UI, והמון המון nitty-gritty details, לשחרר חבילה, צריך להיות עוד יותר פשוט, ולהעביר חבילה שקיימת לנו ברפו הגדול שלנו לתוך חבילת פייתון, זה הכי פשוט. כמובן, פייתון 2 ו-3, כל קוד שעובר לשם צריך לתמוך גם וגם. כשכתבנו את זה, עוד לא היינו קוד פייתון 3, אבל היה ברור שצריך לעבור מתישהו. אז הייתה נקודת מפנה של בוא נתחיל לחשוב על זה, נכתוב את החבילות common שלנו, מה שעובר לשם, נכתוב שיתאים גם וגם. טסטים שיהיו נורא קלים, שיהיו לי טסטים אמיתיים. רצוי cross-platform, כי המפתחים שלנו עובדים על מקים, וזה הרבה יותר נוח להריץ את הטסטים על מק מאשר על לינוקס, אבל זה צריך גם לרוץ על לינוקס, כי הפלטפורמה שלנו היא לינוקס. אז רצוי שזה יהיה cross-platform, והכי חשוב, שהפיתוח יהיה מאוד מאוד מהיר. שאלה מצוינת. אז הפתרון שלנו כזה, יש לנו טמפלייט עם הרבה דברים דיפולטים, גנריים, בדיסקריפשן, זוהי חבילת פאנבוקס קומון כלשהי, וכל מה שצריך בשביל להתחיל לעבוד זה לקחת את הטרי הזה, להעתיק, לעשות רינאים אחד, ומאותו רגע בעצם לשפוך קוד. כל השאר מתבצע באופן תשתיתי. אנחנו בחרנו לעבוד עם namespace packages, מי שנתקל, מי שעבד עם פייתון
אני חושב יותר מחמש, ארבע או חמש שנים, יודע שבעבר לפייתון הייתה בעיה עם namespace packages, מיזי אינסטול ופיפ, היום כולם עובדים עם פיפ ו-namespace packages עובד מאוד יפה, וזה גם עשה לי אישית את החיים נורא קלים, כשהעברתי חבילה מהקוד בקן שלנו אל הקומון, כל מה שאתה לעשות זה פקודת סד קטנה, להוסיף את הפאנבוקס לפני המשפט, לפני האימפורט, עובד יפה, טוקס כמובן, חבילה מצוינת לבדוק ריבוי גרסאות של פייתון, מייק פייל, כל הדבר הזה עטוף יפה במייק פייל, שיהיה אפשר לריסוק גם על מק, גם על לינוקס, וגם לחסוך למפתחים הרבה הרבה פקודות של CD לפה, טוקס, או virtual elf, או לייצר זה, או pip install, או כל מיני דברים שצריך, מייק פייל, מייק טסט, מריץ טסטים. סמנטיק ורז'נים, אגב מי שלא מכיר יש אתר שנקרא semver.com שמסביר את המנטרה של סמנטיק ורז'נים, ויש שם תרגומי, יש שם תרגום בעברית. מי שלא ראה זה מעניין. אנחנו משתמשים בסמנטיק ורז'נים בגדול בכל המייקרוסרוויסים שלנו, ככה ה-requirement נראה, הוא רוצה חבילת לוגינג, אז אני עושה גדול שווה 1, קטן מ-2, ההגדרה עשינו שגרסאות מג'וריות מותר להם לשבור, גרסאות מינור קורס, סמנטיק ורז'נים, מי שלא מכיר שיקרא, מאפשר לנו לפתח הרבה יותר מהיר, הרבה יותר מהר, סליחה, גם בבקאנד וגם בקומון, ואנחנו כן משתמשים ב-IP משלנו, בשביל להעלות את החבילות לשם כמובן, אנחנו גם שומרים את כל החבילות שלנו שהרקורמנטס האחרים שומרים שם, יכול לפתור לנו המון בעיות כמו מישהו הסיר לך את החבילה שלי מהאינטרנט, שבבייטון אולי זה לא קרה, אבל זה קרה לפנקאג' מנג'רים אחרים. לא, עם גינס פייטון זה קרה. גינס פייטון? כן. מאיזה ארבע שנים. יש את הגרסה שאנחנו משתמשים. זה לפני שאני התחלתי להשתמש בגינס פייטון, אז ייתכן. אז זה גם נחמד לדעת שמה שאני עשיתי דיפלוי היום, אני אוכל לעשות דיפלוי מחר, אפילו אם המיינטיינר החליט למחוק משהו. טרי, ככה נראה הטמפלט שלנו, ההוראות הפעלה לפיתוח קומון נורא נורא פשוט, עושים קופי לפרייבט טמפלט לערוץ של קומון, אגב כל החבילות שלנו של פאנבוקס קומון יושבות באותו רפו, כל החבילות מופרדות בספרייה שלנו, ברור, ספריית לוגינג וספריית דיסקאברי ועוד כל מיני ספריות, אז מתחילים בלקחת הקוד הזה, להעתיק אותו לרוט ולעשות rename לסאב קומפוננט לשם של החבילה שרציתם, זה לוגינג או ביוטילס או כל דבר אחר, זה הדבר היחיד שצריך לעשות. מפה, כל השאר זה לשפוך קוד ולשפוך טסטים. מעט קוד. זה הקוד התשתיתי, זה הקוד בשביל לקרום לזה לקרות. עכשיו, רוב הקוד פה לקוח מטמפלייט של פייתון, לא שמתי פה את הלינק, הלינק מופיע דרך בשורה פה. לינק לרפו שממנו משכתי את זה, אז לא כל הקוד פה שלי, אני חושב שאולי הסקשן הזה, אולי עשיתי קצת שינויים פה, בגדול, בסטאפ UI צריך לכתוב את השם של הפקאג', אני לא רוצה שמפתחים עכשיו יערכו את הקובץ פה ויערכו את הקובץ שם, הריניים אמור להספיק להם. אני פשוט מסתכל על הדירקטורי, איך שהם החליטו לקרוא לחבילה, ככה אני מגדיר, השם של החבילה שלי יהיה funbox common נקודה משהו. אותו דבר עם ה-install requires, עם ה-requirements של החבילה, ה-long description בא מהטמפלייט, זה אני כן זוכר, והוורז'ן גם לא מוגדר פה, מוגדר בתוך הפרויקט, ומפתחים 5 דקות. והמפתחים, והמפתחים משנים את הגרסה, סליחה, בקובץ יהודי יש שם רק את הסטרינג של הוורז'ן, ופשוט מתחילים לרוץ ולפתח. מייק פייל, אם, לא יודע, מי מפה ראה
בוא נגיד ever made file. סבבה, יחסית הרבה, יחסית הרבה, מי פה בנגע במקווה בשנתיים האחרונות? עשינו את זה. אתה נגעת בזה, אתה דורית היום. אז מייקפייל טוב גם לפייתון, גם את המייקפייל אני לא רוצה שהמפתחים יערכו. יש פה כל מיני טריקים של מייק, שהוא יודע להסתכל על הדירקטורי, לעשות אקסקלוד למייקפייל וכל דבר שמתחיל באנדרסקור, ולהגיד אלה כל הספריות קומון שלי, כל הטארגטים שלי עושים אקספנשן, זאת אומרת אם אני עושה בילד אז הוא יעשה ביוטילס בילד ולוגינג בילד וכו' וכו', זה כל הטארגטים האלה. והמג'יק של, של מייק, שוב זה, זה הכל מערכת הווילד קארד של, של מייק, האחוז הוא בעצם ווילד קארד, אז אם יש לי אחוז דיסט אז אני מריץ מייק IUTILS DIST, אז הוא ידע להריס לי את, את הטארגט הזה. ובאמת כל הטארגטים, הכל רץ בדיוק אותו דבר לכל החבילות. יש לנו היום 15 חבילות סדר גודל, 10 או 15 חבילות common שונות. באמת מפתחים copy paste, rename, שופכים קוד, עובד. אני לא אגיד שלא היו באגים. אני לא אגיד שלא היו באגים, אבל זהו. כמה סרוויסים יש שצורכים את הקומונס האלה? כולם לא. אז רק להבין את הסדר גודל של המספר? כרגע 50 סרוויסים שונים, כולם כתובים בפייתון. כל הקוד שלנו הוא פייתוני, אז אני נורא נוח. אבל כל הסרוויסים עושים סרוויס דיסקאברי, כותבים ללוגינג פסיליטי, משתמשים ביוטיליטיז כאלה ואחרים. ואז מה אתם עושים גרסאות? זאת אומרת, שינית משהו בלוגין, יש לך 50 סרוויסס, אתה הולך ואחד אחד משנה שם את הטאגים? אני בדרך כלל מודיע בדיפלוימנט הישן שלנו, שזה שאלה מצוינת, דיפלוימנט הישן שלנו. הדיפלוי היה עושה דיפלוי להכל, אז היית מלא גרסה פשוט עושה דיפלוי להכל. דיפלוי החדש הוא באמת מייקרו סרוויס אמיתי, ושם זה תלוי במה מהות השינוי, אם אני משנה, לא יודע, איזשהו טייפו ולא באמת חשוב לי, אז אני משנה, פעם הבאה שמישהו ידכן, הוא ייקח את הגרסה הבאה באופן אוטומטי, כל עוד זה לא major release, ואם זה שינוי שחשוב לי לעדכן אצל כולם, אז אני אעשה את זה פועל לכולם. אז changing the subject, deployment made simple. deployment הישן שלנו, בדיוק אמרתי, היה דפלוי מ-day one של פאנבוקס, עושה דפלוי לכל הסרוויסים ביחד, לכל השרתים ביחד, מאוד מונוליטי, מאוד כבד, מאוד קשה להוסיף סרוויסים ומאוד קשה לתחזוקה. דפלוי החדש שלנו יכול לעשות דפלוי לסרוויס בודד, קומפוננטה בודדת. בחרנו את השם קומפוננטה כי סרוויס בעצם מרמז שזה משהו שמאזין ובונה לבקשות וזה לא מחייב. זה יכול להיות איזשהו קרון שרץ, אז אמרנו זה לא סרוויס, זה קומפוננטה, כי אצלנו במערכת אנחנו משתמשים בסרוויס, במילה סרוויס, בשביל משהו שמטפל בבקשות. אז בשביל שלא יהיה בלבול קראנו זה קומפוננטה, זה מייקרו סרוויס, איך שאתם רוצים. אז רגע, מה זה ג'אנגו, פירמיד, פלאסק, מה זה? כן. ג'אנגו ופלאסק, פירמיד אין לנו, אבל כן. הדפלוימנט סייקל בשקף הקודם כתבתי, הישן 45 דקות, על כל השרתים, לריסט הכל, ריסטארטים, אדס צ'קים, הכל. הדפלוימנט החדש, 7 דקות, 7 דקות זה אומר 4 דקות לסטייג'ינג, 3 דקות לפרודקשן, 4 דקות של סטייג'ינג כולל הבנייה של הדוקר, בגלל זה דקה יותר, וזה כולל את האדס צ'קים ובדיקה שבאמת הסרוויס עלה כמו שצריך, ומיגרציות לדיבי אם צריך, אז זה 4 ועוד 3, 7 דקות. נורא קל להוסיף סרוויסים חדשים, נורא קל to maintain this. אחד הדברים שנתקלתי בהם, כן. אחד הדברים שנתקלתי בהם בהרבה מיטאפים והרצאות, זו הבעיה שבעולם המייקרוסרוויס, בעולם הדוקר, מה שעושים הרבה צוותי אופ זה נותנים למפתחים, הנה יש תשתית להריץ קונטיינרים, תכתבו את הדוקר פייל וזה ירוץ. ואז מרים את היד, שואל, ואם אתה עכשיו עושה שינוי תשתיתי, מה אתה עושה?
אז כולם עונים, זה נורא נורא כואב, או שאני עובר קובץ, קובץ ומשנה, או שאני מודיע למפתחים שצריך לשנות, צריך לתקשר את זה, צריך לוודא שזה קורה. זה פיין שהוא מאוד גדול בעולם הדוקר, שבמקומות שבהם נותנים למפתחים לתחזק את הדוקר פייל. אז הדיזיין של מה רצינו מהדפויימנט החדש, אז נתחיל באמזון ECS, אני לא אכנס לזה כי יש לי באמת כבר 5 דקות. קומפוננטה, בעצם אצלנו קונספטואלית, אני אראה דוגמאות בקוד בגלל זה חשוב, קומפוננטה מורכבת מאיזשהו דאטאבייס שקשור אך ורק לקומפוננטה הזו, מייקרוסרוויסים, מוכר, וטאסקים. מה זה טאסקים? טאסקים מתחלקים לשניים, יש את ה-Background Task, שזה תהליך, איזשהו פרוסס שרץ כל הזמן, בין אם עונה לבקשות ה-HTTP, בין אם לא, או בקשות רשת או כל דבר, אבל זה משהו שרץ כל הזמן, ו-Schedule Task, שזה קרון, whatever, אלה שני סוגי הפרוססים שיש לנו היום ב-Fundbox. כל קומפוננטה יהיה לה image אחד, שיריץ את כל הטאסקים, לא קונטיינר אחד, כל טאסק ירוץ בקונטיינר משלו, אבל מאותו image, זאת אומרת, ה-requirements file צריך להתאים לכל הטאסקים שמריצים. אותו image ידופלה אחרי שהוא ידופלה בסטייג'ינג, בדיוק אותו image ידופלה בפרודקשן שלא יהיו טעויות, ואפשר לעשות לו גם ריוז בסביבות טסטינג. וה-requirement של להעביר סרוויסים, שזה קודם כל יהיה קל, ודבר שני, one at a time, כי אנחנו לא רוצים עכשיו להעביר את כל Fundbox ל... דוקר, הכל ימות, אז תשים על זה one at a time. איך נראה קומפוננטה? הגדרות נורא פשוטות, הכל קלאסים, לכל קלאס יש attributes, מגדיר לעצמו, רואים שהדיפולט שלנו של פייתון זה 2.7.12, יש לנו את ה-common repo ששם זה חוזר לנושא הקודם שלי, וכל דבר כזה קומפוננטה מישהו בא ומגדיר יכול לדרוס. אלה סוגי הקומפוננטה שיש לנו לגבי ג'אנגו ופלאסק. אז הבקאנד באמת רץ עם פלאסק, הפרונטנדים רצים עם ג'אנגו. שוב, כל אחד דורס את ההגדרות לפי ההגדרות שלו. אם עכשיו אני לוקח איזשהו סרוויס ומוציא אותו לרפו אחר, אז אני יכול עדיין לראות מפה, פשוט לשנות את הגיטרי. איך הטאסקים נראים? כל טאסק מממש לעצמו את הדפלוי שלו ואת הווריפיקציה שלו, כי לעשות דפלוי לקרון ולבקגראונד טאסק זה תהליכים קצת שונים, לפחות מבחינת ECS. ואלה הטאסק טייפ שלנו, מבקגראונד טאסק יש לנו סרוויס טאסק וקונסיומר טאסק. קונסיומר טאסק אצלנו זה משהו מתחבר לרביט ומושך הודעות. סרוויס טאסק, בגלל זה אנחנו לא משתמשים בסרוויס אלא בקומפוננטה, הוא משהו שמאזין לבקשות HTTP. וסקייג'ול טאסק, בעצם סקייג'ול טאסק. פייתון, רביט, נקי אתם יודעים? בלי שום סלרי, משהו פייתון? נקי, פיקה. אנחנו מייצרים את הדוקר פייל. אנחנו לא נותנים למפתחים לדאוג לזה, לחשוב על זה, זה חוסך המון כאבי ראש, שימו לב שאפשר לתת פה attributes וה-generate ייצר את הדוקר פייל לפי הסדר, עם המחשבה על קאשינג ועם המחשבה על מה יעיל יותר ומה יעיל פחות ואיזה קבצים צריך לשים וזה לא צריך. זה עקומת למידה של דוקר היא לא פשוטה, עכשיו לפתוח את זה לכל המפתחים זה גם קשה, כמה שיותר קל, כמה שיותר פשוט. אנחנו מכירים את זה, בדקנו את זה, חקרנו. Trust us. אני לא אומר שאי אפשר לעשות את זה override, אם קיים דוקר פייל בפרויקט הזה אנחנו נשתמש בו, אם לא קיים אנחנו מייצרים אותו בעצמנו. ייצור של דוקר פייל, אני יכול לדלג עליו, זה הממשק שמפתחים. אני עכשיו רוצה להוסיף סרוויס חדש, אני רציתי להוסיף סרוויס שנקרא אקסל, דוגמה אמיתית מהקוד, מה שיש לנו בקוד, חוץ מהפורטים שחשבתי שיהיה נעים לשנות. אז הוא מאזין בפורט 51-51, הסרוויס, יש לנו קונסיומר, ויש לו סקייג'ול טאסק. וכי מאזין בפורט 2047, זהו, זה ההגדרה. שימו לב ש...
החדשים כבר בפייתון 3.5, כבר תומכים בזה, כבר רצים, ואפשר גם להשתגע עם זה ולעשות דברים משוגעים כמו הקונטיינר הזה, שיש לו אינטרמידיאט בילד של נוד, אז ההגדרות שלו קצת יותר משוגעות ועדיין מאוד מאוד מצומצמות. אז מפתחים מה שהם צריכים לעשות, לבוא, לכתוב, זה יורשים, איזה טסקים הם רוצים להריץ, ושגר לדיפלום.